7, 5. ברוכים הבאים לאודישנים של שופט נולד. התוכנית אשר מחפשת את השופט הריאליטי הבא של ישראל. לפני האודישן הראשון שלנו נציג את צוות השופטים המכובד. קבלו את הממחיאות כפיים סוערות. יעל שדה, שעוד מלידה חולמת להיות זמרת מפורסמת. אליעד יפרגן, שמשתוקק להיות המאסטר שף הבא של ישראל. ומורדי הגדול, שעליו גילו המתקדם, לא מוותר על חלומו לזכות בבית ספר למוזיקה. ועכשיו נעבור לאודישן הראשון שלנו לערב. הוא הגיע אלינו מערד הרחוקה, ובעבר אף ניסה את מזלו להיות נערת הגלגל של ארז טל. קבלו את צדיאל שני! שלום לכולם, שלום לשופטים, נכבדים. היי צדיאל, בתור זמרת גדולה בעתיד, אני הולכת לשיר לך קטע משיר קטן, ואתה בעצם תצטרך לתת עליי ביקורת, וככה נוכל לראות את רמת השיפוט שלך. ים של דמעות בשתי עיניי. זה לאט, זה ממש קרוב, אבל זה אפילו מאוד. אליעד, מה אתה אומר? אני לא בטוחה. האמת צדיאל, זה היה טוב, זה היה טוב בגדול, אבל זה מאוד דומה לדברים שאנחנו כבר מכירים, זה לא משהו חדש, אנחנו לא כל כך בכיוון. אני אומרת דווקא שניתן לו עוד צ'אנס. אליעד, אולי תיתן לו את מנת הספיישל שלך, וצדיאל, אתה תטעם אותה ותיתן עליה ביקורת? אתה מוכן למנות הספיישל? אני יוצא מנהים. בבקשה. נראה טוב, באמת. נראה טוב, באמת. מה שאנחנו רואים כאן זה סוכריה מהצד האותנטי של דרום פרובנס, ממש בין הסמטאות האמיתיות של הגילוח ה-16 של לואי ה-12. זה ממש לוקח את התיאבון שלי לזקפה מרובת אינטרסים, שטויות וחצי, כן. טוב, קודם כל לא הייתי בטוחה, אבל עכשיו אני בטוחה שדווקא יש בך את היכולת. פשוט אתה חייב לחזור אלינו אחרי שתתנקה מכל המניירות שלך. אני לא מקבלת אותך עצמך, אני מקבלת חיקויים של שופטים אחרים. אני בכל מקרה לא מעבירה. אני נאלץ להסכים עם יעל, אתה חייב קצת להשתפשף ולחזור אלינו בעונה הבאה. תראה, צדיאל, זה כמעט טוב מאוד. אשתוק כבר. אפשר לסדרה שלי בחזרה? תודה צדיאל, ושיהיה לך בהצלחה. יאללה. איך אתה מרגיש אחרי האודישן, צדיאל? למה אתה חושב שלא עברת? מה זאת אומרת למה? כי הם אשכנזים מנאייק, רק בגלל שאני מזרחי וואלק באייל גולן, התחננו אם את רביבו קיבלו גם אותי. אל תסתכל עליי אתה גם כן. טוב, אנחנו נעבור למקבץ פרסומות קצר ומיד נשוב עם האודישנים. תודה רבה לכם.